יש בלגן, מי אומר כאן בלגן? אוסקוט, מה קרה? אנחנו מנהל, זה המנהל של הבית ספר. לא מעניין אותי, ו? הוא לא רוצה, הוא יכניס. יש לך אישור? כן, כן, בטח. הנו. אללה, זה איזה פינת טנים. אולי אני אשמור. ג'יבל אהויה. היא לא רוצה להביא לך? This is teacher talk. Alima, Alima. תביא לי. בואו לי שקט אין. אוסקוט. אנא שקט, אנא. כן. אפשר די בלי נזק. תפס בת השם שלה, השם שלה פה? Another list. לא פה. You have another list. Go. לא, teacher, I am teacher. Teacher, אבא, חבר. Yes. חבר, חבר. Yes. תמיד אתה בעבר, הוא שקט. Yes. הוא שקט. I am שקט. כן. אתה גם הוא לא. תוזי, חמיין עליהם. איוה, בעסק, בעסק, עשית בסקות, אלמו. בסקות, בסקות. תקשיבי לי טוב. יואב, שקט. תמיד הפשט, תגיד, תקשיבי לי טוב. את רוצה להיות עצורה היום? שקט, לא להתאבד. Speak Arabic or English. את רוצה להיות היום עצורה? מה? תמיד הפה. שבאו לי אבו איימן. אני רוצה איזה דיוחיות על ימי. When could me? Yes! אנא שייך זה. עוד דקה, זהו. If I make anything. אוקיי. מוטב, תקרא לרפב שרוג. איזה בסו מן הון, הדק المستلطن الحاقد. בסו מן הון, עשינו בשיח פי ובואו לי אכרסי. אנא אכרס? לא רוצה לסתום את הפה? אבל בשביל... לסתום את הפה. תדבר איתה לאט לאט. לא יודע לדבר לאט. אני אגיד לך, אני אדבר איך שאני רוצה. סתמו את הפה. סתמי את הפה. סתמי. הלא בזיק נישן عشانك بتغلط عسيت بالصره مزيه هلأ بزيك نجمه عشانك بتغلط علي اسكت tell him relax tell him relax so shut up relax shut up relax no relax I still here this is the way to school relax everything's okay relax شو relax يا אין פה בלגן, אין להם משום מעבר? You make a בלגן. I still here. אוקיי, relax. Yes, I still here. I'm a black people to school. Nura Nassar. My name is Nura Nassar. Nura Zughayyab. Yes. My ID number 993-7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 
خلاص شيبي لي تو جو تو هيل جو تو هيل לכי פה. זה העובדה שלי. אין בעיה, תעבור צלם, תן לו צלם, הכל טוב, לא סיפור שעשו. לך מפה. אני גם בוא. תתרחק מפה. אני גם בוא. אתה מפריע לי לעבודה, תתרחק מפה. זה העובדה שלי. אתה מפריע לי לעבודה, תתרחק מפה. לך מפה, עוד, לך אחורה. איפה שהם עומדים תעמוד. איפה שהם עומדים תעמוד. אתה מפריע לי לעבודה, אני אעצור אותך. כיף, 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 כיף